שלום בנות, לכולנו יש מטרות משותפות. כולנו רוצות להצליח, להיות מאושרות, לחיות ברווחה כלכלית. רוב המחקרים שנעשו בנושא, בדקו וראו שההצלחה זה תהליך מודע. הצלחה תלויה בכללים, עקרונות וחוקים, שכל אחד יכולה ללמוד ולאמץ לחיים שלה. אחד הדברים שמאפיינים אנשים מצליחים, זה שהם יודעים להציב לעצמם מטרות כדרך חיים ולהגשים אותם. שימו לב למשפט הבא. אדם שלא מציב לעצמו מטרות, יעבוד לעולם עבור אנשים שיציבו לעצמם מטרות. אז איך אנחנו מציבים לעצמנו מטרות ומצליחים להגשים אותם? טיפ ראשון, רצון. אני פעם בחודש לוקחת את מחברת החלומות שלי, יושבת ובודקת מה המצוי שלי ומה הרצוי. איפה אני נמצאת עכשיו, איפה אני רוצה להיות עוד שבוע, עוד חודש, עוד שנה, עוד 5 שנים, ואפילו עוד 10 שנים. אני כותבת מחברת החלומות שלי, את כל הרצונות שלי. מטרה מבחינה זוגית, מטרה מבחינה משפחתית, מטרה כלכלית, ואני מקפידה גם כל פעם לקחת מטרה רוחנית. מה זאת אומרת מטרה רוחנית? אני לוקחת איזו תכונה או מידה שאני רוצה לעבוד עליה, ואני כותבת אותה. למשל, לעבוד על מידת הכעס, מידת הסבלנות, לשון הרע. פשוט לקחת את המחברת ולכתוב את כל הרצונות שלי. למה לכתוב? הכתיבה מאוד ממקדת, יוצרת בהירות. במשך היום המוח חושב אלפי מחשבות. ברגע שאני כותבת את המחשבות שלי במחברת, אני כביכול מתחייבת לעצמי להציב את המטרות האלה, ואני מאותתת בדגל אדום לתת המודע, יש כאן מחשבות שצריך לשים לב אליהן, יש כאן מטרות שצריך להגשים אותן. אחרי שכתבתי את כל המטרות, אני בודקת אם הרצון שלי הוא באמת רצון חזק. אתם יודעים, כוח רצון זה אחד הדברים העוצמתיים שמושכים המון שפע והצלחה לחיים. וכדי להגשים מטרה, אני צריכה לבדוק שהרצון הוא רצון ברמה של תשוקה, שהרצון שאני רוצה להגשים זה רצון שאני רוצה אותו. הרבה פעמים אנחנו רוצים להגשים דברים, זה לא רצון באמת שלנו, זה רצון שלנו במקום של ריצוי. ואם אני רוצה לרצות את הבן זוג שלי, או את המשפחה שלי, או את החברים שלי, כשהרצון הוא לא רצון שלי, ולא במקום נקי, הרבה פעמים קשה לנו להגשים את זה. דבר נוסף, אני צריכה לבדוק שלא מסתתר בתוכי רצון סמוי, שסותר את הרצון הנוכחי שלי. למשל, בחורה שהייתה אצלי בתהליך אימון, והיא באה וסיפרה שהיא מאוד מאוד רוצה להתקבל למכרז ניהול בחברה מסוימת. עכשיו, המשרה הזאת דורשת ממנה להיות 10 שעות מחוץ לבית. היא טוענת שהיא מאוד מאוד רוצה להתקבל למשרה, והיא כתבה את זה כאחת המטרות החשובות. מצד שני, כשאנחנו משוחחות, תוך כדי השיחה, אני מגלה, יש בתוכה רצון סמוי, שהרצון הזה אומר, יש לי 4 ילדים קטנים בבית. אני מצד אחד רוצה להיות איתם כמה שיותר, לגדל אותם, להשקיע בהם. עכשיו, אם יש לי רצון להיות עם הילדים כמה שיותר, ורצון נוסף, שאני כביכול רוצה להתקבל למשרת ניהול שדורש ממני להיות הרבה שעות מחוץ לבית, יש כאן רצון סותר רצון. אני חייבת לבדוק שהרצון הזה נקי, שאין רצון סמוי שמסתתר שסותר את הרצון הנוכחי שלי. טיפ שני, אמונה. אמונה זה סוד החיים. קודם כל, אמונה במסוגלות העצמית שלי, שאני מסוגלת להשיג את מה שאני רוצה להשיג. אם אני הולכת כל יום לרעיון עבודה, ובדרך אני אומרת לעצמי, אין לי סיכוי, אני לא מאמינה שאני אצליח, יש הרבה יותר טובות ממני, יש יותר מוצלחות, יש יותר אטרקטיביות, אני פוגמת בסיכויים להצליח. דבר נוסף, אמונה בקדוש ברוך הוא. יש כאן מישהו שברא את העולם, הוא הכל יכול, והדבר החשוב, שבורא עולם אוהב אותנו, שבורא עולם רוצה בטובתנו. אם אנחנו רוצות להגשים דברים בחיים, אנחנו חייבות לחזק את הידיעה שאנחנו אהובות, שאנחנו רצויות. רוב הבעיות שנגרמות בחיים בכלל, במערכות יחסים, בזוגיות, עם ילדים בבתי הספר, זה אנשים שמרגישים שהם לא אהובים, לא רצויים, לא מוערכים, שמשהו בתחושת השייכות פגום. לא סתם כתוב במסכת סנהדרין, חייב כל אדם לומר, בשבילי נברא העולם. שימו לב, מתי אלוקים ברא את האדם? בסוף הבריאה, ביום השישי. למה? זה שנגיע והכל מוכן. מטרת הבריאה היא לטובתנו. כדי להצליח בחיים, אנחנו חייבות לחיות בתודעה שכל השפע שיש בעולם הוא בשבילנו. אנחנו צריכות לחיות בשפע, לענות מהטוב, לענות מהכסף, לענות מהעושר שיש כאן בעולם הזה. במילים אחרות, לפתח הערכה עצמית גבוהה. הטיפ הבא, ציפייה וכיווי. כדי להגשים משהו בחיים, אנחנו חייבות לקוות ולצפות שזה יקרה. הבעיה שהרבה אנשים מפחדים לצפות, כי
כי הם לא רוצים להתאכזב. הכיווי והציפייה הם אחד הדברים שמושכים שפע בחיים. הרמח"ל אומר על זה, כל מי שמקווה, גם אם מעשיו מועטים, נושע. כל מי שמקווה יוצר נקב וסלג בעולמות עליונים, ומושך שפע לחייו. עכשיו, איך אנחנו מדמיינים נכון, ואיך מצפים נכון, זה בפוסט הבא.